אז בוקר טוב, אני שמחה שאתם כאן. מי שעם המצלמה ומי שבלי המצלמה. אני שמחה שאורלי נתנה לי את ההזדמנות לעזור אומץ ולהתחיל את המצגת, לצאת לאור. אורלי פתחה קבוצה של אורח חיים בריא של ג'נס גלובל, אבל המצגת היום מתאימה לכולם. לכל מי שרוצה להכיר את עולם הצבעים ולהבין איך הם יכולים לעזור, הצבעים. כדי קצת לצאת מהחשיבה האוטומטית ולהיכנס לעניינים, אני מזמינה אתכם לקרוא בקול רם את הצבעים שאתם רואים, לפי הסדר. לא את מה שכתוב, את מה שרואים. תקריאו לעצמכם את זה ככה בקול. אני אעשה לכם דוגמה: אדום, כתום, ירוק, שחור, צהוב, סגול, ורוד. זה קצת נותן למוח לחשוב אחרת, לשנות את החשיבה האוטומטית שלו, שאנחנו רגילים לראות משהו, ובעצם יש פה איזה טריק, ואנחנו צריכים לחשוב טיפה שונה. אז בעצם על מה שאני באה לדבר היום, זה על זה שהצבעים הם אנרגיה, התחושות הם אנרגיה, הרגשות שלנו הם אנרגיה, ואנחנו אנרגיה, והצבעים הם בעצם מסתנכרנים איתנו, והם מאפשרים לנו להסתכל על הדברים בצורה שונה. אנחנו יכולים לעזר בהם כדי לשנות דפוסי חשיבה שאימצנו לנו במשך החיים, ולשנות, פשוט להחליט שאנחנו רואים את הדברים קצת אחרת. התהליך שנכנסנו לקבוצה הזאת של אורח חיים בריא, כולל פעילות גופנית ותזונה. יש את דנה, שגם בעזרתה קיבלתי אומץ, דנה עושה את החלק של הפעילות הגופנית והתעמלות במים ואורח חיים בריא, ודרכה קיבלתי את האומץ להתחיל גם ולעלות, לצאת לאור. ובתהליך הזה אני מאמינה שהחלק הרגשי מאוד מאוד משמעותי. בשינוי, שבן אדם מחליט שהוא רוצה להתחיל לעשות ספורט או לעשות שינוי בתזונה שלו, קודם כל צריך להסכים לעשות שינוי במחשבה, שינוי בגישה. אז פה בעצם אני מזמינה אתכם לעצור, לפני שמתחילים לרוץ ולפני שמתחילים לעשות ספורט, ולהבין שהרגש שלנו משפיע לא פחות מהשכל. זאת אומרת שאם אנחנו יודעים שאנחנו רוצים להתחיל לאכול בריא או להתחיל לעשות ספורט, אז זה לא רק שאנחנו נקום בבוקר ונגיד, אוקיי, אמרו לי שריצה זה בריא, שלאכול ירקות זה טוב, אבל זה לא מספיק. אז צריך לבוא עם הרגש, כי הרגש שלנו הוא זה שמניע אותנו, הוא זה שגורם לנו את ההתלהבות בעצם. אז אני מזמינה אתכם לקחת את העט ואת הנייר אם הכנתם, או לחשוב, עדיף שזה יהיה כתוב. מה בעצם מניע אותך? מה מניע אותך כדי להגיע למה שאת רוצה? תנסו לבד לחשוב, אחר כך אני אתן לכם רעיונות או אפשרויות של בעצם מה מניע אותך. ולעצום רגע עיניים ולחשוב איפה זה מרגיש לי בגוף. אחר כך אני אתן לכם רמז איזה צבע יש לזה. מה שמניע אותי יכול להיות כי אני רוצה להרגיש טוב, זה יכול להיות גם בכל תחום, לא רק של האורח חיים בריא, זה יכול להיות מכל תחומי החיים. כי אני רוצה לרדת במשקל, לעלות במשקל,
אני רוצה להגיע לאיזושהי תוצאה מסוימת, להיכנס לאיזה בגד שמזמן לא לבשתי, לחזק את הגוף פיזית, שאני אוכל להיות פעילה ולשחק עם הנכדים, עם הילדים. הרופא אמר לי שאני צריכה להתחיל לשמור על עצמי, משהו שגורם לי להבין שלשם אני רוצה, את זה אני רוצה. עכשיו, אני אבקש מכם לעצום את העיניים ולדמיין שהגעתם ליעד הזה. הגעתם למצב שאתם חזקים, שאתם מרגישות טוב, שהגוף שלכם קליל ובריא ומוזן בצורה טובה. איך את מרגישה? איך את מרגישה עם זה? מה התחושות האלה? את שמחה, את מאושרת, את מרגישה אהובה? איך את, מה את עכשיו כשהגעת כבר ליעד? עכשיו, תחשבו אם יש לכם איזו אינטואיציה, נגיד אם אתם ממש מאושרות או מתלהבות או מרגישות שאתם יכולות עכשיו יותר לבטא את עצמכם כי אתם מרגישות יותר טוב עם עצמכם, איפה זה מרגיש לכם בגוף? אם הצלחתם לזהות, אם זה התלהבות של פרפורי בטן או של התרגשות בלב, איפה זה מרגיש בגוף? עכשיו אני אראה לכם שבעצם הגוף שלנו הוא מחולק לאזורי אנרגיה, והאזורי האנרגיה האלה הם מאופיינים בצבע. האדום הוא הביטחון שלנו, הוא כל החלק התחתון של הגוף. הכתום הוא האזור של הבטן התחתונה, של התשוקה, של ההתלהבות. הצהוב הוא באזור השרעפת, שהוא השמחת חיים, העליזות, האור, הירוק הוא של הלב, האהבה, החמלה. הכחול הוא בגרון, הוא אפשרות לבטא את עצמנו, אפשרות להיות בתקשורת. הסגול הוא כל האזור של העין השלישית, של המצח, שמאפשר לנו שינוי, לקבל את השינויים שאנחנו עוברים, לקבל רעיונות, לפתח את הדמיון. אז אם התחברתם לאיזשהו רגש, שביקשתי מכם קודם לחפש, תצבעו אותו עכשיו בצבע, תנו לו צבע. ואז תרשמו לכם את המילה, נגיד, אני הגעתי ליעד שלי, אני מרגישה טוב, אני שמחה, מסופקת, יש איזושהי תחושה שזה גורם לכם, ותתנו לו הגדרה של צבע, הוא נגיד כחול. ואז כשאתם באות למשימה שלכם, כשאתם קמות בבוקר ואתם אומרות, אוקיי, אני יודעת שאני צריכה, אמרו לי או החלטתי שאני רוצה לחיות אורח חיים בריא, אני רוצה לרדת במשקל, או אני רוצה להשיג איזושהי מטרה, אז אני מתלהבת, וזה כתום. וזה יש לי מול העיניים כל בוקר, מתלהבת בכתום. זה עוזר קצת להכניס אנרגיה אחרת למחשבה שלנו. וכמובן שההחלטות האלה, התהליכים האלה, הם בעצם בידיים שלנו. אנחנו יכולים לעזר בקואוצ'רים, במדריכים כאלה ואחרים, בהרצאות, ברופא, במי שאנחנו רק יכולים לחשוב עליו, אבל בסופו של דבר, אם אנחנו לא מפנימים שהאחריות להצלחה היא שלנו, מאוד קשה לנו להתקדם. ואני מזמינה אתכם לפרגן לעצמכם בכל התקדמות קטנה. זאת אומרת, היום אכלתי יותר בריא, יותר מהדברים שאני כן רוצה, היום כן יצאתי לפעילות בקטנה, כל דבר קטן, כל הישג קטן,
זה הצלחה גדולה. ולפרגן לעצמכם כל הזמן לאורך כל הדרך. כל הישג קטן זה חגיגה. עכשיו השאלה הקשה, מה בעצם לא מאפשר לנו להצליח? לפעמים אנחנו ניסינו כמה פעמים דיאטה, ניסינו כמה פעמים להיכנס למשמעת של התעמלות, של תנועה, של פעילות גופנית, ניסינו, אם זה תחומים אחרים, גם הרבה פעמים אנחנו מנסים וזה לא הולך. מה שמה לפעמים איזשהו דפוס התנהגות, דפוס חשיבה ישן, מונע מאיתנו להצליח. והרבה פעמים זה דברים שיושבים לנו בתת מודע. כי ככה אני רגילה, תמיד אני עולה במשקל, ואני יורדת, ואני עולה אחר כך עוד פעם, ואף פעם לא הצלחתי, ותמיד אמרו לי שאני לא אצליח, ואולי אין לי זמן, אין לי כסף, כל מיני תירוצים. כל מיני דברים שגורמים לי אי נחת, נגיד, בהקשר הזה, שאני מנסה ומנסה ומנסה, ואני לא מצליחה. אז תחשבו איפה נתקלתם בהרגשה הזאת, שאני רוצה להגיע ליעד הזה, אני כבר הרבה פעמים ניסיתי, אני יודעת שזה יהיה לי טוב, אני יודעת שאם אני אגיע לשם אני אתלהב, אני ארגיש עם עצמי יותר טוב, אבל משהו שם כל פעם מחזיר אותי בחזרה אחורה. איפשהו אני לא הצלחתי עדיין להגיע ליעד ב100%, כי כל פעם יש איזשהו רגש שמחזיר אותי אחורה. איפה זה, תחשבו, איפה זה נגיד שאני מתחילה לעשות משהו, יש לי פיק ברכיים, אז זה החלק התחתון של הגוף, או שאני חושבת על זה, נהיה לי רע בבטן, אז זה יושב בבטן. יש כאלה שנהיה להם ישר סחרחורת. איפה זה בגוף מרגיש לכם כשאתם מנסות וזה לא מצליח? תנסו לחשוב איפה בעצם הגוף שלנו, אמרתי, זה אנרגיה, זה צבעים, וכשאנחנו מאוזנים, כשאנחנו מאוזנות, אז אנחנו מצליחות להגיע למיטב שלנו. ובעצם כשאנחנו לא מצליחות, אז המצב הוא לא מאוזן. זאת אומרת, יש עודף של איזשהו, נגיד, אדום. אם יש עודף מהאדום, אז אולי אנחנו כועסות, אולי אנחנו עצבניות, אולי אנחנו... יש לנו עודף של כחול. עודף כחול יכול להיות שאנחנו צועקות נורא, אנחנו לא מצליחות להביע את עצמנו, או יכול להיות חוסר או עודף של הצבעים, אם זה חוסר או עודף, זה משפיע בצורה אחרת. למשל בגרון, הצ'קרה של הכחול. אם היא בעודף, אני יכולה להיות כל הזמן לדבר דברים שהם עצבנו אותי, ואני כל הזמן צועקת, בלי שליטה אפילו, וזה יכול להיות גם חוסר, שאני רוצה להביע את עצמי, יש לי דברים שאני רוצה להגיד, ואני לא מצליחה, ואז זה חוסר של הכחול, וזה מתבטא בגרון, וזה יכול להיות גם כאבי גרון, וזה משפיע גם על הדרך שאני פועלת. אז תנסו לזהות איפה החסם הזה שדיברנו עליו קודם, איפה זה יושב לכם בגוף. עכשיו, לפי, אם בחרתם צבע, שהחסם הזה בעצם הוא זה שמונע אתכם, והוא יושב לכם במקום מסוים, אז תזהו את זה עכשיו. או שאם לא זיהיתם קודם, אז עכשיו אני אתן לכם קצת טיפים. האדום למשל, הוא אחראי, הוא האנרגיה של הביטחון, של היציבות, זה כל החלק התחתון של הגוף. הרגליים עד האגן, שם אנחנו מרגישים שייכים, אנחנו מחוברים, יש לנו יכולת ליזום, זה היציבות של המהות שלנו בעצם. אז אם זה יושב לכם שם, תבחרו באדום. הכתום, האזור של הבטן התחתונה, שם ההתלהבות, היצירתיות, העוצמה, התשוקה, הרצון ליצור, זה הצ'קרה של הכתום. שימו לב, אם אתם מרגישים אולי יש לכם חוסר בהתלהבות, יכול להיות שזה חוסר בכתום.
הצהוב. הצהוב, אזור של המקלט, השמש, השרפת, זה המקום שבעצם כמו השמש, מאיר אותנו, נותן לנו את הכלילות, את האור, את החיים, את ההומור, את היכולת להגשים את עצמנו. הצהוב הוא המגדלור שלנו, הוא האור שמאיר אותנו. גם פה חשוב מאוד שזה יהיה מאוזן, לא יותר מדי שמש כמו שהיא חזקה מדי זה גם לא טוב, וחלשה מדי זה לא טוב. גם פה האיזון בעצם זה מה שחשוב, לראות איפה אנחנו יכולים לאפשר לנו איזון. אז אם אתם מתחברים לצהוב, הצהוב הוא שלכם. הירוק, הצבע של הלב, מרכז החזה, הצמיחה, הרעננות, ההרמוניה, האהבה, אהבה עצמית גם. מאוד חשוב שתהיה לנו אהבה עצמית, כי אם אנחנו לא נפרגן לעצמנו ונאהב את עצמנו כמו שאנחנו, מאוד קשה לעזור לנו. אם תחשבו, אם אתם לא אוהבים מישהו, לא בא לכם לעזור לו. אתם חייבים קודם כל לאהוב את עצמכם, ולהכניס לגוף שלכם דברים שטובים לו, ולעשות איתו דברים שטובים לו. כי בעצם זה האהבה. זה, אם הירוק הוא שלכם, תסמנו אותו כצבע שהוא אולי לא מאוזן. התכלת והכחול, האזור של הגרון, כמו שאמרתי, זה המקום לביטוי, היכולת לבטא את עצמך, ההקשבה הפנימית ולזולת, התקשורת עם אנשים, היכולת להיות בתקשורת, זה הכחול. וזה יכול להיות מחובר, גם תנסו לחשוב בעניין של האורח חיים בריא, איך אתם כן נותנים לעצמכם את הביטוי, אולי אתם לא נותנים את הביטוי, זה יכול להיות כאן איזשהו חסם. הסגול, האזור של העין השלישית, של המצח, החיבור לאינטואיציה, היכולת להיות מרוכזת, לדמיין, לתת לעצמנו את האפשרות לקבל שינויים בחיים. ופה זה מאוד חשוב, אם מישהו כבר נוח לו איפשהו, בסדר, לא משנה, אני כבר התרגלתי, ככה זה מה יש, פה זה המקום לשנות, פה זה המקום לאפשר לסגול, להשפיע עלינו, לתת את היכולת לעבור איזשהו שינוי בתפיסה, בגישה, אפשר להכניס את הסגול לחיים. אז כמו שאמרתי, הצבעים הם בגוף יכולים להתבטא באיזון, ואז זה מצב נהדר שכל הצ'קרות מוזנות. קודם כל אני מודעת להם, אני מודעת לזה שיש צבעים בכלל, אני מודעת לזה שיש אנרגיות, ואני יכולה גם לזהות לפי הרגש איזה צבע זה, אני יכולה להבין שאם אני נורא התעצבנתי, אז אולי יש לי עודף באיזשהו צבע, אם אולי אני יותר מדי רגועה, אולי אני עייפה, איזה צבע זה, להתחיל לשים לב. ואם יש לנו עודף מצבע מסוים, נגיד יש לנו עודף מאדום, אנחנו צריכים לאזן אותו בצבע המשלים שלו. אנחנו לא יכולים, אם יש לנו עודף באדום, להוסיף עוד אדום. אנחנו צריכים את הצבע המקביל לו. אז פה זה הצבע הירוק. הוא יושב מול האדום, במידה ויש לנו, אנחנו מרגישים שיש לנו עודף באדום, אנחנו משלימים אותו בירוק, שמים לב יותר לירוק. אם יש לנו חוסר בכחול, אנחנו מרגישים שאנחנו רוצים לבטא את עצמנו, ואנחנו לא מצליחים, וכל פעם אני רציתי להגיד למישהי משהו שהצבנה אותי ולא נעים לי, או אני לא מצליחה, ויש לי חוסר בכחול, אז אני מוסיפה כחול. אבל אם יש לי עודף בכחול, ואני כל הזמן כועסת ומתפרצת, ומרגישה שהכחול שם הוא באובר, אז אני מוסיפה לו כתום, ואז אני מאפשרת לעצמי להתלהב, להיות ביצירתיות ובתשוקה למשהו, למצוא לי את המקום הטוב שלי. אז ככה אתם תוכלו לדעת איך לאזן את הצבעים. עכשיו הצבעים הם נמצאים בסביבה שלנו כל הזמן. אני מזמינה אתכם קצת לשים לב יותר לצבעים, וגם בבגדים. אני למשל היום עם לבן, בשביל שאני אוכל לשים כחול, קודם הייתי עם כתום. איך שמרגיש לי שאני רוצה
את הצבע הזה לתת לו מקום בבגדים, בנעליים, בגרביים, זה אם נגיד פתאום בא לכם כתום, אבל אף פעם לא לבשתם כתום, אז אפשר באיזשהו בגד תחתון שלא רואים, שאתם לא תרגישו עם זה לא בנוח, אבל לאט לאט כן, להוציא את הצבעוניות החוצה, לאפשר לעצמכם להיות יותר צבעוניים, ולראות מה זה עושה לכם, איך זה מרגיש לכם. וכמובן באוכל, ובעיקר בירקות ופירות, שזה צבעים חיים, צבעים טבעיים, עם כל המינרלים שיש בהם גם את הבריאות מזה שזה מזון בריא, וגם הצבעוניות שלהם מאוד חשובה. ולפעמים אם אנחנו מרגישים, למשל שאין לנו שמחת חיים, שאנחנו קצת עצובים, שותים איזה מים עם לימון, אוכלים משהו צהוב, ומחזירים לעצמנו את החיות, ולא סתם בטיפים של אורלי בקבוצה, מתחילים את היום עם מים חמים ולימון. אנחנו מחזירים לעצמנו את האנרגיה החיובית, נותנים לעצמנו את האפשרות כן להיות שמחים, וכן להתחיל את היום בטוב. עכשיו אני קצת אגיד לכם על המוח ימין, מוח שמאל, לא יותר מדי, כי פשוט יש איזה תרגיל שאני רוצה לתת לכם אחר כך, ולהבין מה בעצם ההבדל ביניהם. רובנו כותבים ביד ימין, ויש לי משימה בשבילכם לכתוב ביד שמאל, ולמה בעצם אני מבקשת לכתוב ביד שמאל או לצייר ביד שמאל? כי זה מפעיל את המוח הימני, והמוח הימני הוא המוח שיותר עובד על ההתלהבות, על היצירתיות, רוצה כן ללמוד דברים חדשים, כן מרגיש ללכת עם הלב. המוח השמאל הוא המוח ההגיוני, הוא זה שכל הזמן מזהיר אותנו להיות במוכר, להיות במקום הבטוח שלנו, לא לעשות דברים יותר מדי חריגים, לא ללכת על דברים שאנחנו לא מכירים, כי יותר טוב להיות בטוח במקום הנוח. אז רק שתדעו ככה את ההבדל בצדדים. עכשיו הדרך, איך בעצם אנחנו לוקחים את זה צעד אחד קדימה. אנחנו רוצים להתחיל ולהיות בשגרה של חיים בריאים, של איכות חיים טובה. אני רק מזכירה שאנחנו על זום כזה של 40 דקות, אם במקרה אנחנו נגלוש מהזמן, אז יהיה אפשר להיכנס אחר כך לאותו קישור ולהמשיך, אבל אני מקווה שאני ב-40 דקות אסיים. אז איך אנחנו מיישמים בעצם? קודם כל אנחנו מפרגנים לעצמנו, ואנחנו מאמינים בעצמנו שאנחנו יכולים, ואנחנו יכולים לעשות שינוי, ולפעמים זה תהליך ארוך, אבל ברגע שיש לנו את המילה הראשונה שכתבנו לנו, שאנחנו סימנו לעצמנו איפה אנחנו במיטבנו, אתם זוכרים שדמיינו איפה אנחנו נמצאים כשכבר הגענו ליעד, מה זה עושה לנו, איזה צבע יש לזה, זה כל הזמן מול העיניים שלנו, לשם אנחנו מגיעים, ולשם אנחנו יודעים שאנחנו נגיע. יש משימות שהן לוקחות זמן, גם זרע שנובט בגינה, הוא לא ביום אחד יוצא, הוא לאט לאט קודם מבשיל ומכין את עצמו ומרגיש נוח באדמה, לאט לאט כשהגשם יורד הוא מתחיל לצמוח ולא ישר גם פורח ומשגשג, לא כל הצמחים כמו תירס תוך שבוע כבר בחוץ. יש דברים שכל אחד גם באופן האישי שלו, בגלל זה אני אומרת, תקשיבו לעצמכם, אורח חיים בריא זה נהדר, התעמלות זה נהדר, תחשבו מה מתאים לכם, איזה דברים באמת טובים לכם לגוף, מה עושה לכם טוב באוכל, מה עושה לכם טוב, איזה סוג של פעילות גופנית, ותקשיבו לקצב שלכם. אבל לדעת כל הזמן שיש לנו את היעד, והאחריות היא שלנו. וזה תהליך. אז המשימה פה זה להפוך את הדברים שבדרך כלל אנחנו עושים אותם על אוטומט, כמו שקראנו את הצבעים בהתחלה, עכשיו אנחנו עושים את זה אחרת, אנחנו צריכים קצת להחליף לעשות ריסטארט לכל המערכת ולחשוב קצת אחרת על הדברים. אז קודם כל באמת בבגדים, לשים לב איזה בגדים אנחנו לובשים, איזה צבע עושה לנו טוב, אפילו זה יכול להיות רק באיזשהו אביזר, איזה צמיד, או אני מחזיקה אפילו, יש לי פה אבני קריסטל,
אני יכולה לשים אבן קריסטל ירוקה בכיס של המכנסיים. זה גם משאיר אותנו כל הזמן במודעות, אנחנו עושים פה שינוי, אני עושה את זה כי יש לי איזושהי סיבה, ואני בתהליך. אני נותנת לזה את המקום. אפילו שאנחנו נסתכל לחוצה, נראה את העצים, נסתכל על איזה פרח, לשים קצת יותר לב לדברים שמסביבנו, שהם כל הזמן נמצאים, אבל לא תמיד אנחנו נותנים עליהם את הדעת. אז להיות שם. עכשיו המשימה היא באמת לשרבט ביד שמאל. אם אפשר לשים לכם ככה בהישג יד, שיהיה, כמו שיש כאלה שמתקשקשים בטלפון, אז הם משרבטים להם משהו, אז לנצל את הזמן הזה שאתם פנויים, לקחת צבע איזשהו, יש עפרונות צבעונים, או סתם גירים הכי פשוטים שיש, בצבע שבחרתם, שבו אתם רוצים לעשות את השינוי, שהוא בעצם החסם הזה. ישב לכם צבע מסוים, שהוא מונע מכם, כל פעם הוא מחזיר אתכם אחורה. אז בצבע הזה, לצייר בצד שמאל, ביד שמאל, ואפשר לשרבט גם מילים, אינטואיציות כל מיני של מילים, להגיד לעצמכם, אני הגעתי ליעד, טוב לי שם, אני מרגישה נהדר, מה שעולה. כל מיני שרבוטים ביד שמאל. עכשיו, עוד דבר, בשביל להכניס את המוח להבנה שאנחנו עוברים פה איזשהו תהליך של שינוי, זה לעשות דברים שהם שגרתיים ביום-יום, אבל אחרת. נגיד, להכין את הקפה עם יד שמאל, או יד החלשה למקרה שמישהו שמאלי. או יש לכם כוס קבועה שאתם אוהבים לשתות בה, קחו כוס אחרת לאיזושהי תקופה. תעשו את המשקה שלכם בצורה שונה. תשבו, אתם בדרך כלל יושבים במקום קבוע, על הספה, לשבת במקום אחר, לעשות את הדברים קצת שונה. אתם יוצאים מהבית לאיזשהו מקום מסוים קבוע, אז ללכת דרך אחרת. לעשות דברים, ואז לאט לאט גם המוח מבין, אני עכשיו בשינוי, אני עושה את הדברים שונה ממה שאני רגיל. וזה מין טריקי כזה, אבל זה עובד. עכשיו לפני השינה, מאוד מאוד חשוב, אני מאוד מאוד ממליצה, זה להגיד דברים חיוביים על עצמכם, על החיים, לברך על כל דבר קטן שיש לכם בחיים, כי שום דבר לא מובן מאליו. יש לכם עיניים לראות, יש לכם רגליים ללכת, יש לכם מיטה לישון בה, כל דבר שעולה לכם בראש, לעשות מין איזו רשימה, אפילו לרשום אותה, מי שלא, אז לזכור כל ערב לפני השינה, אני מברכת, אני מברך על כל דבר קטן, כי שום דבר לא מובן מאליו. זה שיש לי אותו בחיים, זה לא מובן מאליו. ובלי קשר, אני גם ממליצה להתחיל לחפש במדפים של החנויות של עידן החדש, ספרים, זה גם שם, יש לי רשימה ארוכה, אבל אני לא אפרט אותה כרגע, אני מאוד ממליצה. זהו, אני ככה עוד פעם מסכמת על הצבעים, אם אתם רוצים להיות נוכחים, להעצים את עצמכם מבחינה פיזית, כשאתם עייפים, תוסיפו אדום. הכתום הוא מניע לפעולה, הוא ממריץ, זה מאוד טוב למי שרוצה להתחיל לעשות דברים, ואין לו את הדרייב, אז לקחת את הכתום. הצהוב הוא מאפשר התלהבות ועניין ואור בעצם, להישאר אופטימיים ושמחים. הירוק הוא יותר, כל הצבעים בעצם מהירוק, כחול, סגול ורוד, הם צבעים שהם יותר מרגיעים בעצם, או מאפשרים לנו גם ביטוי. אז יכול להיות שזה יתאים גם לכם, כל אחד עם הסיטואציה שלו, יכול להיות שאם אתם רוצים לממש את עצמכם בקטע של יצירה והשראה, אז הסגול הוא מתאים לכם. וזה גם יכול להשתנות, בבוקר מתאים לכם סגול, בערב מתאים לכם כתום, כאילו זה הכל טוב, רק הקטע הזה של להתחיל להיות מודעים לזה שהצבע שנוכח לנו בחיים הוא אנרגיה, כי יש לו אורך גל, יש לו אנרגיות שאנחנו לא רואים אותן בעיניים, אבל הן מאוד מאוד משפיעות. תחשבו על זה שאתם רואים איזה משהו באדום, ישר קופץ לכם לעיניים וזה עושה משהו. יש דברים שבתת מודע שלנו זה תופס, פרסומות כבר עלו על זה מזמן, הם גם נותנים לכם את הצבע שבתת מודע אתם לא יודעים שבעצם זה צבע שמשפיע לכם בצורה מסוימת, וגם הם מדברים לכם על הרגש.
יכולים למכור לכם קפה שחור ולדבר על זה שזה מזכיר לכם את הטיול שעשיתם במדבר. כאילו, מדברים פה על הרגש לא פחות מזה שהם רוצים שתשתו את הקפה שהוא טעים. הטעים לא תמיד רלוונטי. הרגש הוא הרבה יותר מתחבר, וגם תעשו את זה עם עצמכם. אתם רוצים להרגיש במילה הזאת ששמתם לעצמכם בהתחלה, שזה היעד שלכם להיות שם, לשם אתם כל הזמן מכוונים. אוקיי, יש לי תרגום שעשיתי לא מזמן ככה, תרגום אישי על מנטרה שחוזרת, כל יום אני עושה אותה, מקשיבה כל יום, פעמיים ביום, כדאי, זה 3 פעמים להגיד את המשפט הזה, לפחות למשך 21 יום. כל הדברים האלה שאמרתי, חשוב למי שרוצה באמת להגיע ליעד, להתמיד לפחות 21 יום, כי אז כל המחקרים מראים שאנחנו מצליחים לעשות איזשהו ריסטארט למוח. וברגע שאנחנו מרגילים את המוח שלנו לזה שאנחנו אוהבים אותו, מפרגנים לו, יודעים שהוא יכול להגיע ליעד שאנחנו רוצים, מאמינים בעצמנו, אז באיזשהו שלב זה באמת מתחיל לקרות, ואז אנחנו כבר בתוך זה. אנחנו כבר עשינו את הצעד הראשון, עשינו את הטבילת אש הזאת, ואנחנו כבר מבינים שזה עובד, ואנחנו יכולים להמשיך הלאה כבר עם הרבה יותר מוטיבציה, כי יש דברים שכבר מתחילים להתממש. אז אני אשים גם בפייסבוק שלי, וגם אני אשלח בכל הקבוצות שזה עבר את המנטרות האלה, זה באנגלית, אבל אני חושבת שהתת מודע גם יבין אם זה באנגלית, או שפשוט תעתיקו לכם את זה, אני אצלם לכם את זה, ותקריאו לעצמכם 3 פעמים כל משפט, כל בוקר, כדי לאפשר לעצמכם באמת להגיע לשינוי הזה שאתם רוצים. זהו, הגענו לסוף. אני מקווה שמשהו מהדברים הצליחו להיכנס ולעשות לכם איזשהו קו מחשבה אחר. בקשר לצבעי ריפוי, אני רוצה לחדד עוד פעם. הצבע הזה שהוא בעצם נותן לכם את המוטיבציה. אם לא זיהיתם אותו, גם לא נורא. תסמכו על האינטואיציה שלכם, תבחרו איזשהו צבע שאיתו אתם רוצים להתחיל. העיקר שיהיה איזה משהו שייתן לכם את התחושה בתת מודע, אני עושה פה איזשהו שינוי, אני מכניס צבע אחר לחיים שלי, אני אתחיל ללכת עם אדום או ורוד שאף פעם לא הלכתי, כי התת מודע שלי יבין שאני לקראת איזשהו שינוי. אז רגע אני אעשה סטופ שיירינג איפשהו. טלי, תודה, זה היה מקסים. בכיף, אני אאפשר לכם באמת... את ההודעה ואת הדברים האלה תעלי בעברית, את המצגת הזאת, אז אפשר לשמור אותה ולהשתמש בה. כן, רגע, אני בודקת איך אני מפסיקה את השיר של לא הצלחתי. אתם רואים אותי אבל? מה אתם רואים? כן, רואים אותך וכתוב בהצלחה. אוקיי. טוב, נשאר ככה. אני רק, מי שרוצה לשאול שאלות, אפשר לפתוח את המיקרופון ואם יישאר לנו קצת זמן, עוד נשאר לנו 5 דקות. אני אוכל לענות. טלי, תודה רבה. היה מדהים. נהניתי. ורציתי לשאול אותך שאלה. כן. אוקיי, הבנתי לגבי הצבעים וההתחברות. אז בוא נגיד עכשיו, אם אני לוקחת צבע, מה, אני צריכה לשים את זה בבגד או במאכל או דברים האלה כדי להתחבר למה שהובלת אותנו ומה שבעצם אמרת לנו כדי לעשות את השינוי בחיים. בוא נגיד, אני מאוד אוהבת את הסגול, אוקיי? מאוד, את כל הצבע הסגול. אז הסגול יכול להשפיע עליי על כל הדברים שדיברת? או שאני צריכה לאזן? הסגול, את תתמקדי אבל, יש לך את המשאלת לב שלך שמצאת אותה בהתחלה, שרשמת לך לשם להגיע. אז תבחרי את הסגול
כיעד שלך למקום, כבר לתוצאה, הבנת? זאת אומרת, התוצאה שלך, את דמיינת את התוצאה שלך, איך את מרגישה שמה, איך את מרגישה עם עצמך, מה זה עושה לך, זה הסגול שלך, את שמה, במקום ההוא, את בסגול. את יכולה להכניס אותו לחיים בכל מיני צורות, גם באמת נגיד לאכול כרוב סגול, אבל גם לקחת איזשהו חפץ סגול ושתמיד יהיה לידך, ושזה יופיע לך עכשיו מול העיניים ואת תזכרי בזה כל פעם שתראי, אני עכשיו במשימה, אני עכשיו בתהליך, אני ממשיכה ואני מתמידה כי יש לי יעד שאני רוצה להגיע אליו, והסגול הזה יזכיר לך את זה כל הזמן. כי זה להכניס משהו שהוא לא שגרתי, להכניס עוד פעם, להכניס לחיים משהו שהוא לא היה בשגרה שלך. אוקיי. העניין הזה באמת לשים... הייתה מאלפת, טלי. כן, תודה חגית. ממש נהניתי והשארת אותי מאוד. תודה. אוקיי, אז השד לא היה כל כך... נכון, השד לא היה כל כך נורא. טוב, אני רגע אפסיק את ההקלטה. כן, ההקלטה. אני רואה סטופ שייר. ואיפה אני מפסיקה את ההקלטה? היי, טלי. היי.